נשארו בחוץ, גם אפטר מלא, והנה נכנסים האחרונים, וכל זה ביחד מבעלי כמה, זה יוצא איזה 700 איש, נראה לי שזה בסדר, מבחינת הקיבולת. אז זה דבר אחד, רבותיי, כל מי שנשאר את המקום פנוי, שינפנף למי שעוד מגיע, הנה, יש לך עוד בבית שקופים. זהו. אוקיי, אפשר להכניס עוד כמה ויבוא לציון גואל. לא נשמור מקומות, חבר'ה. זה לא... הטריק הזה נוצר. עניין שני, התלמידים שכאן תלמידי הבילי, אני ביקשתי להעביר ביניהם, שכל אחד ידע שזה יגיע אליו, רשימה, וכל אחד כותב את שמו, ולא הפעם הזו, אבל הפעם הבאה, אני מבקשת מכולם להישאר אחרי השיעור ולהיפגש איתי פה. בסדר? כל בעלי הפלאפונים, בבקשה, עכשיו לבדוק. כולם יפשפשו בעורקים ובכסים. כל מתחילים לנגן מכל עבר. אבל בכל זאת, במאמר מוסגר, אני אספר לכם
להשתלט על כל העולם, וכו' וכו'. נגמרה ההרצאה, אחריי היה הפרופסור המנוח ישעיהו ליבוביץ'. ברורה, נשארתי, מה, הזכות לשמוע אותו תמיד? התיישבתי בספסל אחרון, לא להפריע. והחיילים חשבו שהלכתי. אז קם חייל אחד ואמר, אני רוצה להגיד לך משהו, כבוד הפרופסור, הייתה פה לפני כמה זמן איזו בחורה אחת, שאמרה שהעם היהודי מתאחד כולו כדי להרוס את העולם ולהשתלט עליו. אז אתה יודע מה יש לך להגיד על זה. זהו. רבותיי, כפי ששמתם לב, אנחנו לא דנו בעת העתיקה, כלומר בזמנים שלפני ישו וסביב ישו, כלומר מאה ראשונה לפני ומאה ראשונה אחרי הספירה. לא דנו בכוונה, קודם כל משום שזהו עולם בפני עצמו שצריך להיות מאוד בקיא בו ולרדת לכל פרטיו, וכן משום שאני בכוונתי להתייחס לה בקצרה, וכבר אני אומר כאן שהייתי מאוד מבקשת, כן, שלא תצאו מסדרת הרצאות הזו כשאתם חושבים שהכל רע ושחור וכל העולם נגדנו. בעת העתיקה יש התייחסויות יפות מאוד ומלאות הערכה ליהודים כעם של פילוסופים, כמי שהמציאו ראשונים או דבקו ראשונים במונותאיזם. בייחוד פילוסופים יווניים מתייחסים ליהדות ולחוקותיה בכבוד רב מאוד. מצד שני, יש גם אגדות, בעיקר אגדות רבות, שאת המשכן או השפעתן רואים אחריכם, שיהודים בבית המקדש, למה בקודש הקודשים אין כלום, יש דווקא יהודים זובחים שם יווני שהם פיתמו אותו וכו'. למה גירשו את היהודים ממצרים, מחמת עצלותם, שבת, יום השביעים לא עובדים, ובכלל הם היו חולים בצרת ובשכין. יש שורה שלמה של אגדות, אבל אני מבקשת לומר, למען הפרופורציה, שהאגדות האלה קיימות במאה הראשונה לפני ומאה שנה אחרי, אבל הן באות במקביל לכתיבה מאוד מכבדת ומאוד יפה. ולכן אין רק זה. וגם בעת ההרשה יש גם זה וגם זה. אנחנו נראה היום איך נבנתה דמות היהודית בימי הביניים, עד ימי הביניים המאוחרים. אבל במאוחרים אתם תראו תמונות נוראות, ותחשבו שבאותו זמן רמברנט מצייר תמונות נהדרות של יהודים. זאת אומרת, זה לא הכל. אנחנו מראים את שלנו, אבל בבקשה תחשבו על כך שהדברים צריכים להיות בפרופורציה, בעת העתיקה ובעת החדשה יש זה וזה. ימי הביניים זה עניין אחר, זה אנחנו בשלנו, כלומר בימי הביניים. דבר נוסף הוא שהזכרתי זה עכשיו שאותן האגדות של הימי הראשונה לפני ימי האחרי, יש להם השפעה אחריכם. איך יש להם השפעה אחריכם? אם נאמר נגמרו ימיו של העולם העתיק ויוון ורומא העתיקות, ואנחנו מגיעים לימי הביניים, ורוב אוכלוסייתה של אירופה אינה יודעת קרוא וכתוב. וזאת נקודת מפתח לדברים. זאת אוכלוסייה שאינה יודעת קרוא וכתוב, ועל כן צריך לפנות אליה באמצעים אחרים. אתם זוכרים את הסרט שם הוורד? לא רק שזה היה סרט יפהפה מ-10 בחינות, הסרט מעביר בדיוק את הרעיון, לא את הרעיון, את הממצא הזה. זאת אומרת, נכתבו דברים בעת העתיקה, היא נגמרה, מי העתיק את הכתבים של העת העתיקה הלאה? הם הרי לא עבדו, הם ישנם גם היום. מי שהעתיק והעתיק היו נזירים ומנזרים. נזירים וכמרים שישבו במנזרים והעתיקו מה שהיה קודם לכן, וכך זה עבר לדורות הבאים. ושם הוורד כאן מראה לא רק את העניין הזה, זאת אומרת שבמנזר יש אוצרות אדירים, ויש עוד מנזרים רבים שהיום עוד מוצאים בהם אוצרות של העתקות מימי הביניים שטרם נחשפו. כי ידע הוא כוח, לידע יש קסם. הידע, אתם זוכרים שם שהפתרון לרציחות הוא הרעל שנובע מן הדפים,
זאת אומרת שלידע יש כוח להרע ולהיטיב, והסרט מראה את זה חד וחלק, והוא מצביע על אותה נקודה שאני שוב עומדת עליה, שדברים מן העת העתיקה, כתבים של העת העתיקה, הועתקו והועתקו, וכך הגיעו הלאה עד תקופת הדפוס, וכמובן בזמן הדפוס היה להדפיס אותם, והם מגיעים לימינו. ויש עוד אוצרות גדולים. אני הזכרתי בפעם הקודמת את הוותיקן ואת אושרו בעין. הוא גם עשיר מאוד, למרבה הצער יש להם האוסף הגדול ביותר של כתבי יד יהודיים. מכל התקופות ומכל המקומות המקוריים. אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו עוד מעט נראה סדרה של שיקופיות, והן מחולקות לפי כמה נושאים. הנושא הראשון הוא אותו עניין שעמדנו עליו, והוא, אם אנשים לא יודעים קרוא וכתוב, איך אתה מעביר להם מסר? הכנסייה שרוצה להעביר את המסר, רוצה שילכו אחריה, יתמכו בה. הכנסייה היא כמובן כוח פוליטי חזק. אנחנו עוד מעט נעמוד בקצרה על מאבקיה עם השלטונות, זאת אומרת עם הנסיכים השונים, והשאלה היא כמובן מה היא עושה כדי שאכן ילכו אחריה, יבואו, ייתנו תרומות, היא תהיה המרכז של הכפר, הכנסייה תמיד עומדת באמצע או עומדת על ראש הגבעה, היא הבניין היפה ביותר. אמרנו בפעם הקודמת, אומנות, כלומר ציור, פיסול, התיאטרון העממי, המוזיקה. אבל הייתה עוד שורה של אמצעים שאנשים התרגלו אליהם. למשל, אתם תראו שיש על קרקוב של עמוד בכנסייה, שזה לא ממש פסל שאתה רואה כשאתה נכנס, אלא אתה צריך לראות את קרקוב העמוד. או מסביב, תבליטים מסביב למזבח. או תבליטים מעץ או ממתכת על הדלת, ועל הדלת הכנסייה, על השער, והם מספרים סיפור. זאת אומרת, הרבה פעמים אתם רואים, ובדרך כלל כשתיירים, אנחנו רצים קדימה ואין לנו זמן לראות, זה סיפור שלם שמתחיל מלמטה, משמאל, עולה ימינה, עולה למעלה וחוזר, כלומר מעין הקלטון, הוא מספר סיפור, כל תמונה היא קטע ממנו. ואז אתה עומד, ואתה רואה את הסיפור. וכיוון שכפי שתראו, כפי שאתם בוודאי יודעים, הדמויות הן מאוד ברורות, ברור לגמרי, מי ישו, מי אמו, מי יהודה איש קריות, מי יהודי, מי סנהדרין, וגם אחרי כן, מי תיאופילוס אחד שמכר את נפשו, וככה וככה. הדמויות הן ברורות וגם חוזרות על עצמן. ואז מי שאינו יודע קרוא וכתוב, בכל זאת כל הסיפור נהיר לו, משום שהוא רואה ושומע את כל האמצעים האלה שמגישים לו. אתם גם תראו שתי שיקופיות שאני אעמוד עליהן, שבציורים יותר מאוחרים, כשכבר היו בספרים, גם עדיין יש חלוקות מאוד ברורות, מאוד ברורות. תמונה שנדמה לכם שהיא כולה מהומת אלוהים, אבל היא מחולקת ללמעלה ולמטה. העולם העליון, השמיים, והארץ למטה. צד ימין הצדיקים, צד שמאל הרשעים. זאת אומרת, אתה עומד מול ואתה רואה בדיוק מי ישנו באיזה מקום של התמונה, ואז אתה יודע מי הוא ולאן לשייך אותו. החלק הבא של השיקופיות, כמה מהן יעסוק בעלילות הדם. וקודם כמובן נבהיר את הדברים ורק אחר כך נראה. החלק הראשון שאחרי אמצעי המחשה יעבור לשלושת האלמנטים שעליהם דיברנו בפעם הקודמת. אתם זוכרים שדיברנו על צליבה, על בחירה ועל הדמות. עניין הצליבה ממשיך דרך עלילות הדם. עלילת הדם, אני לא צריכה לומר לכם, היא העלילה שיהודים תופסים לפני פסח, בהחווה כמובן. ילד נוצרי, זה תמיד ילד, זה רק פעם אחת ב-200 עלילות דם היה ילדה, זה תמיד ילד, והם מוציאים אותו להורג באכזריות גדולה, ואוספים את דמו. אחר כך מאוחר יותר, התווסף לזה שבדם הזה משתמשים במצות
לפסח. עכשיו, באיזה אופן זה ממשיך את הצליבה? קודם כל, הרבה פעמים בציורים, אותו הילד שכביכול נרצח, הוא צלוב. זאת אומרת, הוא מונח על צלב, צלוב, משספים את גרונו ואוספים את דמו. אבל הוא על צלב. זאת אומרת, זה שוב צליבה. העניין השני הוא שזה פסח, ערב פסח. הרי אמרנו שכל סיפור ישו קורה בפסח. למה שזה לא יהיה במקום אחר ונאמר נופה את ה... אני יודעת, את, איך קוראים להם? את אוזני המן בפורים עם זה? לא, אין לזה משמעות. בפסח, משום שזה חוזר על אותו הסיפור. הלאה. על צלב, לא תמיד מצויר על צלב, אבל על צלב בפסח. ועוד דבר, הרבה פעמים הילד מצויר או מפוסל כשיש לו דקירה בצידו הימני. לא ראינו את הקטע בסרט של מל גיבסון, אבל אתם ודאי יודעים שכאשר ישו כבר היה על הצלב וכבר ממש היה בעולם אחר, הגיע חייל רומי ועשה לו מה שאנחנו קוראים היום וידוא הריגה. לקח חרב ונעץ לו מתחת לצלעות. ופרצו מים ודם בסילון. וזה נעשה אחד המוטיבים המכריעים בפיסול ובאמנות וכולי, וגם בהתייחסות לעלילות הדם. זאת אומרת, רואים את הילד ויש לו כאן או צלקת או שממש זב לו דם מן הפגיעה שעשו, שפגרו בו מתחת לצלעות. עכשיו, דבר נוסף הוא, ישנה עלילת הדם, ישנה עלילה נוספת. פחות פופולרית הייתה, אבל גם היא הייתה וצריך להתייחס אליה. והעלילה הזו היא עלילת לחם הקודש. כלומר, שיש, אתם זוכרים שאוספים את דמו, אוספים את דמו ואחרי כן מתחיל פולחן הדם, דמו ובשרו של ישו, הלחם והיין. ישנם הרבה ציורים שבהם מראים שוב יהודים תמיד בסתר, אתם תראו שזה תמיד במרתף, תמיד קשירת קשר כזו, והם הלחם, לחם הקודש מונח על השולחן, והם נועצים בו חרבות, פגיונות. ומתוך הפגיונות שוב כמובן יוצא דמו של ישו, או מתוך הדקירה. זו עלילה כאמור פחות פופולרית ופחות, נאמר, שאפשר היה להמציא אותה ולהסעיר סביבה את כל הכפר או העיירה, כפי שאפשר לעשות סביב ילד שנעלם או שלא נעלם. על כל פנים, אלה הן שתי העלילות העיקריות, וכאמור זו עלילת הדם עם הילד היא יותר, הרבה יותר שבורה הייתה, היו כ-200 עלילות דם, והן התפרסו אומנם ביחד על בסביבות פחות או יותר 750 שנה, אבל אפשר על פחות, משום שהשתיים האחרונות כבר היו, או האחרונות בכלל היו במרחקים יותר גדולים אחת מהשנייה. הנאצים החיו את הנושא שוב, היו משוכנעים שהעולם המערבי יקנה את העניין הזה, ונגיע לזה בזמן כשנדבר על האידיאולוגיה הנאצית, אבל עם התקדמות המאות יש פחות, ובסך הכל היו כ-200. כלומר, אירוע שהולך וחוזר על עצמו. עכשיו, היכן הם היו? הם היו בעיקרן בגרמניה, צרפת, התחיל באנגליה, אבל התחיל הראשונה הייתה באנגליה, אבל לא רבות היו שם דווקא, ואמרנו צרפת, אמרנו גרמניה, אמרתי בכוונה לפי הסדר הזה ואני חוזרת, למה? משום שאני קושרת את זה להתחלה, למתי העניין הזה מתחיל. וגם זה שייך וקושר את הסיפור לישו. אין עלילות דם באלף השנים הראשונות לספירה. עלילות הדם מתחילות במאה ה-11 יחד עם מסעי הצלב. זאת אומרת,
אבירים באירופה התעוררו, והייתה התעוררות דתית עצומה, ללכת לארץ הקודש ולגאול אותה מן הכופרים. הכופרים במקרה הזה אינם יהודים, אלא מוסלמים ששלטו באז. אין הרבה יהודים בארץ בתקופה הזו, זה ברור. המסעי הצלב מעוררים ומלהיבים, ועד שהם יגיעו לארץ הקודש וינקמו בכופרים ששם, יש להם עוד כופרים בדרך, ולאורך מסעם של הצלבנים היה נוצר מסע של הרג ושל רצח ושל שמד. לעניין השמד אנחנו תכף גם נחזור. זאת אומרת, כל הרעיון ששוב לחזור לצלב, לדמותו של ישו, לאיך פגעו בו, מי פגע בו, מה קרה, מתי, הפסח, כל זה מתעורר עם מסעי הצלב. כאן שני דברים. ככה פחות או יותר סבר המחקר וסברה האקדמיה, נגיד, שנקודת הזמן היא העניין הזה. ההתעוררות הדתית סביב מסעי הצלב וההליכה ארצה. לעומת זאת, אתם יודעים, קראתם ודאי את שירה של עגנון, יש לו שם קטע, הגיבור הוא ההיסטוריון, ויש שם קטע מפיו של ההיסטוריון, קטע יוצא מן הכלל, שבו עגנון, עליו השלום, שהייתה לו עת עם שפיץ מושחז בקצה, כן? לועג להיסטוריונים, לועג לנו חד וחלק, ואומר שהרבה מאוד פעמים תיאוריות חדשות באות מכוח הרצון לחדש ולהתנאות בחידוש, ולא מפני שבאמת נמצאו מספיק מסמכים שמבססים את החידוש. על כל פנים, שערה גדולה פרצה במקומותינו לפני כמה שנים, ורק לאחרונה היא קצת שכחה, כשאלה עוד מחזיקים בדעותיהם, ואלה כמובן מחזיקים בדעותיהם, כאשר פרופסור מן האוניברסיטה העברית בשם ישראל יובל בא ואמר דבר אחר. והוא בנה והוא הראה מסמכים, יחד עם זה הוא הותקף קשות על התיאוריה, והנה התיאוריה לפניכם. שלא תחשבו שאנחנו שוקטים על השמרים ומספרים את אותו הסיפור שוב ושוב. ישראל יובל אומר ככה, מה קרה במסעי הצלב? ודאי מתחיל מסעי הצלב, על זה אין עוררים. אבל מה קרה במסעי הצלב? יהודים שהגיעו הצלבנים למקומותיהם, או שצרו עליהם, והם התבצרו, או אמרו להם, או מיטה, או שאתם מתנצרים. כן, אמרנו שלשמד נגיע. או שתעברו על דתכם, תתנצרו ותחיו לכם בשלום בינינו. או מיטה. אמרו היהודים, תודה רבה, מיטה. זה בכמה מן הקהילות, לא בכל המקומות, הרי דבר נורא, לא בכל המקומות, יהודים קודם הרגו את ילדיהם, ואחר כך את עצמם. זה הווריאציה של חנה ושבעת בניה, וזה מופיע אחר כך במאה ה-12, בקינות ובתפילות, ובזעקות שבר, הוא כמודל ומופת לעם היהודי, לדורות הבאים. זאת אומרת, כך היהודי צריך להתנהג, אין יהרג ובל יעבור. יהרג, אבל הילדים מה חטאו? ומה שיובל טוען הוא, שהשכנים הנוצרים ראו את הדבר הנורא הזה, כלומר, את הרג הילדים, שהיה, כן, אני אומרת, היה, לא בהרבה מקומות, אבל היה, על ידי הוריהם, ומכאן מתחילה עלילת הדם. זאת אומרת, אם הם יכולים את הילדים שלהם, אין בכלל מה לדבר שאת שלנו. קל וחומר. התיאוריה היא יותר מורכבת, זאת אומרת, היא מכילה גם אלמנטים של משיחיות. הוא טוען שזה צמח בעיקר באשכנז, ולא במקומות אחרים, ששם הייתה תחושת משיחיות מאוד מיליטנטית של יהודים, שהיו חייבים להסביר לעצמם את הפער הגדול שבין היותם עם בחירה ועם שצפוי לו מתישהו, אבל צפוי לו עתיד גדול, לבין מצבם בהווה, כן? והפתרון, איך מתגברים על הפער הזה בעזרת משיחיות,
אומרים, יבוא משיח ויגאל ויתקן את כל הפער הזה בין המציאות לבין מה שצריך להיות. יביא דברים על תיקונם. ושזה התרכז באשכנז, וששם היו אותם מורים שהרגו את ילדיהם, גם באותה שיטה, שספו את גרונם, ומכאן זה התחיל. טוב, הוא זכה, אתם יכולים לתאר לעצמכם, מבול גם של רותחים וגם של צוננים, הכל ביחד, משום שזה סותר את את היופי או את המופת שבמעשה, מעשה הקרבה הזה של היהודים, והופך בעצם למשהו שהסביבה רואה בזעזוע עמוק, ובונה ממנו את הסיפור הזה של עלילות הדם. עוד דבר אחד אני צריכה לומר, והוא שנכון שזו הכנסייה, ואמרנו, עם כל האמצעים השונים והרבים שבהם היא מעבירה את הדמות, זו הכנסייה שבונה את הדמות. ועל כך מכה האפיפיור הנוכחי חטא באיגרת שהזכרתי בפעם הקודמת, באיגרת של מרץ 1998, אכן יש אחריות עליה ביצירת הדמות הזו. אבל, רבותיי, אמרנו שהכל יהיה בפרופורציה ולא בהכל נגדנו. דווקא האפיפיורים, בכמה מעלילות הדם המרכזיות, כשהם ראו הרי זה מהלך שלם היה עלילת הדם, הודיעו שילד חסר. ואז בא מישהו ונתן עדות ואמר שהוא ראה את היהודי הזה, או את הגברת היהודי הזו כאן ושם, באבי הליל וכו'. ואז הלכו לכומר ולנסיך. מהלך שלם, האפיפיורים ניסו לעצור כמה מעלילות הדם, גינו חלק מעלילות הדם, ואחריכם, באותה שנה 1965, אתם זוכרים את הוותיקן 2 ואת המהפכה שעושה יוחנן ה-23, אתם זוכרים? גם מבטלים עלילת דם בטרנטו שבאיטליה, שהייתה ב-1575, וממנה והלאה, כ-400 שנה, היו עולים לרגל, והנער שמעון הזה נעשה קדוש, והיו עולים, ובהזדמנות זו כמובן נזכרים שוב בכל סיפור האופן שבו הנער המסכן הזה מצא את מותו בידי יהודים. את זה הכנסייה ביטלה, אבל עד שהיא ביטלה אנחנו חיכינו עד 1965. בכל זאת, אני חוזרת ואומרת, שחלק מהאפיפיורים או עצר או גינה או הגן או נתן ליהודים להיכנס למקום מוגן, ובהרבה מן המקרים, אני לא אומרת שהם התעוררו בזמן לכולם, גם עם כל אמצעי התקשורת של ימי הביניים, עד שנודע לך זה כבר עשוי, בהרבה מן המקרים הם בהחלט עמדו בפרץ. עכשיו, הם עמדו בפרץ מתוך אמונה שנקבעת גם היא בראשית ימי הביניים, והיא מיד תביא אותנו לעניין הבחירה. במה הדברים אמורים? נקבעה קביעה, דוקטרינה של הכנסייה, שנלקחה, שלמה, אתה הזכרת את זה אתמול בהרצאה, תהילים נונטט, אל תארגם פן ישכחו עמי. זאת אומרת, הכנסייה אינה מתכוונת ולא התכוונה שהיהודים יהרגו, ובוודאי לא עד אחרון שבהם, משום שזה סותר את הדוקטרינה שלה, פן ישכחו עמי. זאת אומרת, היהודים צריכים להיות כאן, אולי לא כולם, פה ושם יהרגו, היו ימים קשים ימי הביניים, אבל הם צריכים להיות כאן על ידינו כדי שלא ישכחו עמי. זאת אומרת, לא ישכחו את הנצרות שהיא התורה האמיתית. שפלותם ושפלות מצבם והיעדר ארץ והיעדר ממשל שלהם ופיזורם בגויים, כל אלה עונש שסיכמנו שמגיע להם על הצליבה. אבל לא רק שמגיע להם, הוא צריך להישאר ככה. מצבם צריך להישאר ככה
משום שזו עדות לנכונותה ולצדקתה של הנצרות. ואם הם יוצאים מכלל מצב כזה, זה מערער את הדוקטרינה. מה שקרה למשל ב-1967, מילא 48, אבל ב-67, כשמקומות קדושים לנצרות הם בניהול יהודי, נגרמה בעיה תיאולוגית ממדרגה ראשונה. זאת אומרת, יהודים בלי כוח נסבלים בנצרות. יהודים עם כוח זה עניין אחר לגמרי. ולזה עוד נשוב ממש בהרצאה האחרונה. על כל פנים, הכנסייה ניסתה להגן, ובמסגרת זו היו מאבקים שלמים על היהודים בין הכנסייה לבין נסיכים ושליטים. כי היהודים, עם העיסוקים השונים שהם החלו לעסוק בהם, הלוואה בריבית, חכירה וכולי, נעשו חלק מן הכלכלה, מנוע של הכלכלה, מנוף. הם היו מעמד הביניים הראשון בעצם. חלק מהם לא היה מעמד ביניים, היו בעלי מלאכה למשל, אבל גם המלאכות אלה היו מאוד נחוצות. כי אם אתם לוקחים חברה שהיא למטה ברובה עיקרים ולמעלה מעמדות שליטים, כי אז צריך את מעמד התיווך הזה, שלכן נקרא גם מעמד הביניים. והם היו נחוצים, והם גם היו פרה חולבת, משום שמדי פעם הטילו עליהם מיסים עצומים, כשהם לא יכלו לעמוד בזה גירשו אותם, הגיעו למקום אחר וגלגל חוזר וכו'. זאת אומרת, היה מאבק עליהם, הם היו עבדי החצר בימי הביניים, כלומר הם היו עבדי השליטון שעשה בהם כרצונו, אבל גם הכנסייה בניסיונות להגן עליהם, הניסיונות האלה נעשו גם עקב תורת התעודה. זאת אומרת, שיש להם ייעוד להיות כאן ולא נהרגם פן ישכחו עמי, וגם משום שהם היו כאמור נכס. אנחנו לא ניכנס לכל שיירת הגירושים של ימי הגירושים והשיבות של ימי הביניים, אלא אני הבאתי לפניכם קטע מתוך הספר האחרון של יורם קניוק, הברלינאי האחרון. בספר, זה ספר על ביקוריו של יורם קניוק בגרמניה ותולדותיהם. הייתי מאוד מודה לו אם היה עושה את זה קצת יותר כרונולוגי, הוא קופץ מביקור לביקור. אבל לא זאת הנקודה העיקרית, אלא הנקודה העיקרית היא זה עשוי קטעים קטעים שבכולם הוא לא רק לא סולח לגרמנים, אלא הוא יורד לחייהם של, של המערכים שלו, הוא מזכיר להם את חטאיהם עד דור אחרון. ויש לו קטע, הוא מגיע, הוא מגיע לאוניברסיטה שם, והאוניברסיטה צריכה לחגוג כך וכך מאות שנים לקיומה. והוא אומר בסדר, והוא אורח כבוד. הוא אומר, אני ברצון רב אדבר, אבל אם אתם תזכירו את תולדות היהודים בעיר הזו, ואיך אתם גירשתם אותם בשנה הזו והזו והזו והזו, ולקחתם את בתיהם וכו', ובסוף בכלל למחנות ו... אוקיי. ואז הוא עובר לעיר אחרת, לשפייר שנקראת שפרה, זאת אומרת אחת מערי שום, כן? מגנצה או מיינץ, וורמס, ורמייזה ושפייר שפרה. והוא מתחיל ממתי יש שם יהודים, אנחנו לא נקרא את כל זה כמובן, וימי קרל הגדול, שהתייחס אליהם כמעט כאל בני אדם למרות שהיו רכושו וכו' וכו'. 1084 יהודים ממיינץ הואשמו בהצתה והם גורשו והתירו להם להתיישב בשפייר, והם גם הורשו לממן בהון עתק שלא היה להם את בניית הקתדרלה הרומנסקית הגדולה והמכוערת ביותר בגרמניה, שבה קבורים אלה אלה ואלה. אחרי שסיימו לממן את הבנייה, תוך פשיטת רגל כללית כמובן, נסבלו בשקט יחסי והביאו לעיר פריחה. לכן היה זה רק הגיוני שיושמדו ב-1096 על ידי צלבנים, והבישוף זה וזה אומנם סייע להם, אמרנו, מול הבישופים, מול. יהודי ירושלים אמרו, שמענו על תלאותיכם, בואו אלינו. אמרו, לא, אין לנו חסרים דבר, גדול כבודנו בעיני מלך הארץ. ואכן, כעבור פחות משנה, ב-1098, מתו כולם בידי נושאי צלב אחרים, שהיו בדרכם להרוג כופרים בארץ הקודש ומצאו כופרים קרובים יותר. הנותרים בחיים גורשו שוב, ושב ומתחיל שיירה כזו ארוכה שאנחנו בהחלט לא נקריא, חזרו וגורשו ונשרפו ושוב וזה,
ומישהו אביר עם התגלות עבר ב-140 כפרים ועיירות ועינה ורצח והוא מונה כ-20 גירושים וחזרות ושריפות. ובסוף הוא אומר, ב-1933, כן, עם עליית הנאצים השלטון, התגוררו בעיר 254 יהודים. מהם נותרו ב-39 77. רובם נשלחו למזרח, שניים חזרו, אחד מת, אחד חי, סוף סיפור. ובאמצע יש כל העניין הזה של הירושים שאנחנו לא נדרש לו. הנקודה הראשונה שלנו הייתה, האלמנט הראשון, אתם זוכרים, היה הצליבה. והשני היה, אתם זוכרים, הבחירה. כבר נגענו בנושא, קודם כל משום שאמרנו שהבחירה היא ברורה לגמרי. איבדו את הבחירה בגלל הצליבה, וכן משום הדוקטרינה שנוצרה שאמרה, אל תהרגם פן ישכחו עמי, כלומר, הם כאן, והבחירה בהם היא כבנחותים ושפלים, וזה מעמדם הקבוע צריך להיות. אבל, היו עוד אלמנטים ששייכים לעניין הבחירה, ואתם תראו אותם. כי, תחשבו שנייה, מה אומרת בעצם הצליבה, או מה אומר סיפור ישו? הוא אומר שהיהודים הרגו את בן אלוהים, או לפחות היו אחראים. את הרומאים שכחו די מהר במהלך הזמן. גם רומאים בדרך כלל לא מופיעים בכל המסכת האומנותית הענקית שנוצרה סביב ישו. ומי שמופיע הוא היהודים. ותחשבו רגע, שאם היה בהם הכוח, או היה להם הכוח, או להשפיע על, או ממש בעצמם, להרוג את בן אלוהים, סימן שיש להם הרבה כוח. והם, אם אתה הורג את בן אלוהים, אתה כמעט שווה בכוחך לאלוהים. אבל לשים את היהודים במקום הטוב והנכון שבו נמצא אלוהים, זה שמתפללים אליו, והוא אחראי על סדרי עולם שיהיו מתוקנים, הוא לא מספיק עובד בנושא הזה, אבל הוא אחראי לפחות, כי אז, איפה היהודי? אמרנו שפל, בסדר גמור. אבל אם הוא הרג את בן אלוהים, ויש לו כוח שכנסייה לא רוצה להכיר בו, אבל יש לו, זאת אומרת שהוא מחובר לא לאלוהים, אלא לשטן. הוא בצד של השטן. זאת אומרת, ולכן גם זאת סיבה שיכולה להסביר למה הוא הרג את בן אלוהים. ועל כן שוב בשורה שלמה של איורים, פיסולים, תבליטים, תחריטים ותיאטרונים עממיים וגומר, היהודי הוא שטן. או ואשתו מכשפה. או הבנים, יש בדרך כלל נחש שמסתובב סביב הרגל של היהודי וקושר והוא כרוך סביב רגל היהודי וגם סביב רגלו של השטן או של שליחו של השטן. אתם זוכרים את מתי פרק כ"ג 33, ילדי ציפונים אחת ימלטו מדין גהנום. זאת אומרת, הנחש הוא מומנט, הנחש הוא בוודאי מומנט שקשור לשטן, והיהודי הופך מתוך הקישור הזה של רצח האל, היותו אם ככה בעל כוח, למי יש כוח שהוא משחית ומרע? לשטן, והוא השטן. היהודי מקבל את התואר שבשנים האחרונות הוא דרך אגב חזר בצורות אחרות, אנטי קריסט. כלומר, הוא נגד המשיח, האנטי קריסט. זאת אומרת, והביטוי הזה מבטא את כל השאלה הזו שעמדנו עליה. שאלת הבחירה, אובדן הבחירה, ואם אבדה הבחירה, לאיזה מעמד מתגלגלים? מתגלגלים למעמד נחות, ויחד עם זה, למעמד של קשור בשטן. וזה הצליח להסביר הרבה דברים. זאת אומרת, יהודים בכל זאת הצליחו לשרוד. יהודים גידלו לעצמם כבר בימי הביניים שם של אינטליגנטים באופן יוצא דופן וחשוד, משום שילדים יהודים כן לימדו אותם לקרוא ולכתוב, בשעה שרוב האוכלוסייה לא ידע לקרוא ולכתוב. ואמרנו שידע הוא בטעון חשד, ויש בו קסם וכוח גם להרע וגם להשחית,
והשאלה היא מאין באה האינטליגנציה הזו. היא באה אולי מהצורך להישרד, מהצורך ללמוד מהר עוד שפה, מהצורך להסתדר מחדש, ומהכוח לפתח את עצמך כי אתה לא יושב לבטח. אבל היא צריכה לבוא מאיפשהו האינטליגנציה הזו, ואנשים לא הסבירו את זה לעצמם דרך ההיסטוריה, שיהודים מגורשים ושורדים ולומדים שפה וככה, אלא דרך השטן. ואתם תראו ציור מאוד חוזר בהרבה מאוד ספרי תפילה ומפורסם, שבו השטן מגיש מעין כתב האמנה לשלמה המלך. כלומר, החוכמה פה קשורה לשלמה המלך, מאין קיבל את חוכמתו והעביר אותה אחר כך ליהודים? מהשטן. עניין נוסף הוא החזיר. יש אין ספור, הבאתי רק 3 או 4, בכלל מה שאני אראה עוד מעט הוא מעט מעט מהמונים של כאמור ציורים, פיסולים, תחריטים, ואחרי כן בספרים, ספרי תפילה, שהועתקו ואחרי כן הודפסו. זאת אומרת, קשה לנו הרי לצלם מתוך ספר מקורי שבו היה הציור. הספר אחר כך הודפס. אפשר לקבל בתוך הספר שהודפס מאוחר תמונה או ציור מוקדמים. החזיר הוא אלמנט קבוע. עכשיו, פה לא בפעם הראשונה, כן? הרי נגיד צליבת ישו, לפחות יש בה מומנט מסוים של אחריות של יהודים שדחפו את הרומאים וכו', אם אנחנו מאמינים למה שהיה כתוב באבנגליון. אבל יהודי וחזיר, או כמו שאמר אחד העם על עלילת הדם, על עלילת הדם, אתם זוכרים את המאמר, יהודי ודם, היש שני הפכים גדולים מאלה, וחזיר מה? אתם תראו שהחזיר הוא אלמנט קבוע, הוא איזה חיית מחמד שנמצאת בבית, ושיש לו, נעים לי להגיד לכם, גם קשרים אירוטיים בינו ובין יהודים, יהודיות. וזה, מתוך כל אלה, אנחנו מגיעים לדמות. האלמנט השלישי, אתם זוכרים? צליבה ובחירה ודמות. איזה דמות יוצאת מכל זה? קודם כל, הרצחנות שלה, שעוד מימי ישו לא עברה, להפך. עלילות הדם בעצם מממשות את הדמו עלינו ועל בנינו. משום שבנינו, זאת אומרת הדורות הבאים של היהודים שבאים אחרי צליבת ישו, ממשיכים והורגים ילדים לפסח, על צלב, עם דקירה. הנה הדמו עלינו ועל בנינו. זאת אומרת, הדמות היא עדיין רצחנית, היא אכזרית, היא קושרת קשר, זה בסתר. היא מאורגנת. השיעור הבא שלנו, הפגישה הבאה שלנו היא על הפרוטוקולים של זקני ציון. הם נכתבים בסוף המאה ה-19, אבל מתחילים הרבה קודם. ברעיון שיהודים יכולים להתחבר ביניהם, הם ציבור שיודע מה הוא רוצה, הם עושים יחד אותו דבר, בסודיות. עוד מומנט מכריע הוא הדמות החיצונית, זאת אומרת, לא רק מעשי האכזריות, הרצחנות, הדמו עלינו, אלא הצורה החיצונית. כשנגיע אחר כך לתורת הגזע, אמרנו, הזכרתי את זה בפעם הקודמת, נעמוד על החיבור הזה שבין פנים לחוץ. אם יש לו קשרים לשטן, ואם מעמדו צריך להיות עלוב ושפל, שלא כמעמדם של אנשים אחרים, כי אז הוא, כמו שאמר היטלר במבט לאחור, בריאה שמחוץ לגדר הטבע. והרבה פעמים יהודים מצוירים לא כבני אדם, אלא כמין משהו שעטנז של כל מיני דברים, אבל לא כבני אדם. לפעמים כן, הרבה פעמים כן, אבל לפעמים בהחלט לא בצורות שונות. ולאט לאט מתחדדים קווים של הדמות. יש לה אוזניים מחודדות, יש לה שיניים מחודדות, כהות בדרך כלל, יש לה חיוך רע כזה, היא שוב לרוב גבר, כמעט לא מציירים נשים יהודיות, הוא זקן, הוא עם זקן, הוא כפוף, הוא כהה, הוא סעיר, והדמות הזו היא נקבעת ומתקבעת והולכת ועוברת,
ואחר כך בימי השטירמר יש לה פריחה מחודשת. גם בארבע שנים וגם בשנים האחרונות. אבל על כל פנים היא מקבלת, הדמות הזו, קווים ברורים שהולכים וחוזרים. כמובן יש גיוון רב, אבל יש גם קווים קבועים. עם הזמן לאכזריות, מי שלא, שוב, שלא כדרך הטבע, משהו כמו שאומרים על השחורים בארצות הברית, ורצון לשלוט. את העניין הזה של רצון לשלוט אנחנו נראה רק בשקופית אחת שבה מחבקים את כדור הארץ בציפורניים ארוכות, ואת עניין השליטה אנחנו נעביר לפעם הבאה, כאמור לפרוטוקולים של זקני ציון, אבל אני שוב חוזרת ואומרת שהכל הוא שלבים שלבים, אחד על השני, אחד אחרי השני, נדבך על נדבך, והרעיון של הפרוטוקולים יש לו שורשים קודם לכן. טוב, עכשיו מה אנחנו נעשה? הוא נרדם לנו כבר. אתם זוכרים שדיברנו על כמה חלקים שיהיו לשקופיות שנראה. חלק אחד הוא העניין של אמצעי המחשה, והאופן שבו מראים את האמצעים האלה לאדם שאינו יודע קרוא וכתוב. עכשיו, התמונה הזו נקראת כפירה. זה לא מוכרח להיות יהודי, כן? אבל מוכרח להיות שיהיה ניגוד דמויות. זאת אומרת, תסתכלו על הפנים היפים, על תמיד יש, למי שצדיק או צודק או בצד הנוצרי, יש פנים יפים, עמידה זקופה, איזה יד שמביעה איזה רחמים או עזרה, ולמטה אתם רואים קצת קשה למצוא אותו אפילו את כולו, יש מעין דרקון, כן? אם אמרנו של הנחש יש אלמנט מכריע ותמיד הזנב של הדרקונים הוא ארוך, הוא מפותל ועם ראש וכו'. זאת אומרת, כאן לפנינו תמונה שמראה ניגוד חד וחלק. הכפירה היא בלתי אנושית. זאת אומרת, מי שכופר הוא בנצרות, הוא אפילו לא בן אנוש, אלא הוא עלול, אם לא לראות ככה, לא נשתולל, לפחות להיות שייך או מקורב או הנה הראש, מצאתי אותו, לדרקונים, לנחשים, והקישור הוא ברור. מה שרע הוא מכוער הוא הכפירה. זה לא רק כפירה פנימית, זה לא רק היעדר אמונה. אוקיי. אתה מעביר הלאה או אני? אני. עבר? עבר. עכשיו שוב אמרנו, אתם זוכרים שאמרנו, שתמונה כדי להמחיש אותה היא מחולקת. זאת אומרת, אחר כך היא מקבלת, אמרנו בתקופה יותר מאוחרת כשמדפיסים את הספרים, היא גם מקבלת כותרת והסבר ואפילו ניסיון לתאריך ממתי היא. אבל כאן השאלה המרכזית שלנו היא, איך עושים את זה? מחלקים. הנה כאן הדמות המרכזית, אוקיי? שיש בידה חרב, ויש בידה מעין הפריון, הדמות הזו עוברת, חותכת את התמונה מלמעלה למטה,
אבל עדיין, זאת אומרת, היא מייצרת לנו ימין ושמאל, אוקיי? בצד אחד תמיד הרעים, השערות וכו', בצד השני אמורים להיות הטובים. בדרך כלל צד ימין הוא הטוב, צד שמאל הוא הרע. אבל אתם רואים פה סטנון, אתם רואים אותו? שטן עם קרניים, עם הרגליים, זאת אומרת, למטה בחלק התחתון יהיה הרע. בחלק העליון יהיו השמיים, מי שמגיע לשם מחמת שהיה צדיק, יהיה לו שם מקום טוב, ומי שלא, מקום רע. אני לא מתעכבת עכשיו על הפרטים של התמונה הזו, אלא אני הבאתי אותה כדי להראות, כן? שזה ככה. זאת אומרת, אתה לא יודע לקרוא ולכתוב, לא נורא, אתה מתמצא בעניינים. מתחת האדמה, למעלה השמיים. ימין טוב, שמאל רע. מי שנענש, מי שלא. רגע. אין לך משהו שלא צריך כל הזמן עם האצבע על הדבר הזה? לא, תכף תלך לי האצבע. אוקיי. רבותיי, הנה מה שאמרנו, כן? סיפור. הסיפור, אמרנו, מסופר בדרך כלל בצורה כזו, כזו וכזו. אבל לרוב, כן? זה המהלך. זאת אומרת, אתה יודע שפה התחלה, אתה ממשיך הנה. הנה יש לנו ילד של עלילת דם, זאת אומרת, הוא על מסמרים, הוא עקוד, כן, כמו צליבה, הידיים למעלה. הסיפור, שוב, אני לא מתעכבת על פרטי הסיפור, אלא על האופן שבו מראים. הדברים מתפתחים, מאוחר יותר יש כיתובית למטה, אבל זה כבר בזמן אמרנו שיש דפוס. אבל הדברים האלה נלקחו לתוך הספרים המאוחרים, מתוך ספרים קודמים שהעתיקו, ואנשים לא ידעו לקרוא עליהם. בדרך כלל הסיפור הוא, נגיד, שהם זוממים, והם תופסים ילד, ואחר כך מגלים אותם, ואחר כך מגרשים אותם, עד שמגרשים אותם, זו בדרך כלל תמונה אחרונה. או סיפור הצליבה, כמה וכמה פעמים. תכף, יש לי עוד אחת כזו. מה? הנה. שוב, אתם רואים מומנטים של תפיסה, שריפה, גירוש, הנה השער של העיר, גירוש מחוץ לעיר, והכל בסיפור. ועוד פעם אני חוזרת ואומרת, פעם האנשים ראו את הסיפור הזה בלי הכיתוביות שמספרות לנו מה היה, אלא ראו אותו ככה והבינו שהגירוש הוא בסדר גמור, כך וכך הם עשו וכו'. אני אראה לכם גם בסוף אחת שממש מציירים איך מגלחים, לפני כמה מאות שנה, איך מגלחים זקן, איך תולשים את כובעו של יהודי וכו'. על כל פנים, אני עדיין פה באמצעי המחשה, אש, גירוש, מכות וכו', אבל הכל בצורת סיפור עלילה. אוקיי. עכשיו אנחנו מגיעים, אמרנו, האלמנט הראשון הוא עלילת הדם כהמשך של הצליבה. עכשיו, הנה הילד, ואתם רואים שהוא צלוב, כן? הוא לפחות בדרך כלל גם בפוזה של הצליבה. אתם רואים שהיהודים שעושים לו את הדבר הנורא הזה, הם במקום סגור, אתם רואים פה חלונות סגורים, זה תמיד מרתף, זה תמיד מקום איפשהו חבוי שבו עושים פשעים, מבצעים פשעים. אתם רואים פצע כאן, כן? ועוד פצע שגורמים לו, ולמטה צלחת או קערה שבה אוספים את הדם. אתם רואים שיש ליהודים שמות. בדרך כלל יש להם שמות כשמות שבטי ישראל. זאת אומרת, האמונה, גם זו אמונה שמתגלגלת על הפרוטוקולים של זקני ציון, שהעם היהודי עדיין מחולק לשבטים, ועדיין יש זקני שבטים, והם נקראים באותם השמות. פה יש גם שמות אחרים, אבל הרבה פעמים יש שמות של זקני ציון. עכשיו, למטה, אם אני לא טועה, פה קצת קשה לראות מהזווית. מה? לא, זה לא, זה ילדים שכבר... ילדים ממקודם. פחות בוא.
שלפעמים השטן מופיע בתמונה, לפעמים זרוקים כמה ילדים מקודם, ועל כל פנים אתם רואים שלגברים הם מזוקנים לרוב, הם עם כיסוי ראש מסוים, יש להם שמות, אי אפשר לטעות בהם. כן. שוב זה מרתף, הפעם באופן הרבה יותר בולט. אתם רואים שחופרים, יש כאן עתי חפירה. אחר כך הם יקברו אותו ויסתירו את הפשע. אתם רואים שפה הוא בבירור על צלב, זאת אומרת, זה ממשיך את המומנט הזה. היהודים עוד יותר מזוקנים וזקנים. ושוב, זה ציור שמופיע ומופיע בווריאציות רבות. כן. עכשיו פה קישור בין כמה אלמנטים. למעלה אתם רואים את הילד, כן? זה דף מספר. הילד צלוב, ולא רק צלוב, הוא ממוסמר, כן? שזה שוב האופן שבו צלבו את ישו, עם מסמרים. והדמויות שלמטה קשורות לשטן באופן ברור. תסתכלו על הרגליים, כן? קלפיים כאלה. הקרניים, זנב שיוצא, ההבאה. הנה, לזה יש קרניים, לזה יש כובע אחר, אבל הנה גם הוא כאן למטה עם קלפיים. זאת אומרת, הדברים מתקשרים יחד. הכוח שהשטן מעניק, והוא מעניק לפעמים, ההתחברות לשטן היא אפילו עד כדי זיהוי ממש בדמות. כן? שהדמות יש לה קרניים, יש לה קלפיים וכו'. אתם יודעים שקופיות צריך לשים הפוך והפוך, על הראש והפוך. עשיתי הכל בסדר, בדרך הנה התהפכו לי כולם. אוקיי. כן. שוב, הכתוב הפוך, אבל לא נורא. הנה אתם רואים כאן לחמים, אתם רואים שולחן, כן? על השולחן לחמים, ואת הלחמים האלה דוקרים, או את הפרוסות, או את החלקים, דוקרים במוטות ארוכים או פגיונות. זאת אומרת, לחם הקודש, שזה בשרו, ובפנים לפעמים דמו, מפני שהרבה פעמים ציירו את זה כשהדם פורץ מתוך הלחם, גם הוא נפגע על ידי אותן תכונות, אכזריות, רצחנות, רצון לפגוע בנוצרים. תסתכלו למטה, באיזה הדגשה מציירים, לא רגל רגילה, אלא שוב מעין כלפיים של חיות, למעלה פנים דווקא במקרה הזה די אנושיים, או לפחות עם קווים אנושיים, אבל שוב, כולם עם כיסוי ראש אחיד, כולם גברים, לרוב עם זקן, והם פוגעים בלחם הקודש, כמובן בהסתר וכציבור. זה לא אדם אחד עושה, זה ציבור. אוקיי, כאן, אתם זוכרים שדיברנו, הנה שוב הפך, לא, זה דווקא בסדר, לא? אותו שמעון מטרנטו, שהוא הילד שמעון שכביכול, הנה הוא כמובן, אתם רואים שהציור מאוד פרימיטיבי, שתפסו אותו, לקחו את דמו, צלבו אותו, ועומדים להעלות אותו באש. כן? כאן הנה עוד כמה ילדים מוכנים, ויהיו עוד כמה כאן. זאת אומרת, כאן כבר, אנחנו במאה ה-16, זה מעשה שנעשה כלפי הרבה ילדים, בבת אחת. אבל הוא, שמעון זה, הוא נעשה קדוש, ואמרנו, הייתה עלייה לרגל עצומה אליו, וכשעלו לרגל, ראו את כל הסיפור מחדש, בפיסול על יד המקום שלו, בטרנטו, ציור, ותמיד היה תיאטרון עממי וכו' וכו'. זאת אומרת, באלף ואחת דרכים, הסיפור של צליבתו ועלילת הדם שסביבו, שהייתה מסובכת וארוכה מאחרות, עלה ועלה שוב
אמרנו, ב-1965 הכנסייה מבטלת. היה דרך אגב כעס גדול. היה כעס גדול באיטליה. הוא בוודאי בעיירה הזאת שאיבדה בבת אחת מקור תיירות בלתי רגיל. כן, זה ברור לכם. והיו פניות להחזיר את זה לפחות באיזו צורה אחרת. בינתיים פה אנחנו עומדים, אבל תראו את האכזריות. לא רק לנעוץ ולהוציא את זה, לצלוב ולמצוא את דמו, אלא גם לשרוף אותו. כן. אנחנו אמרנו בפעם הקודמת, הסינגוגה והאקלזיה. כן, האקלזיה, האגליז, הכנסייה, הסינגוגה, הסינגוג. זה פסל ידוע ומפורסם שוודאי רבים מכם ראו בכניסה לקתדרלה בשטרסבורג, שהיא בכלל מעשה אומנות, כל הכניסה הזאת, ופרנסה הרבה מאוד ספרים אחריכם. אתם רואים שראשה שמות, אתם רואים שעיניה קשורות, זאת אומרת, היא, בית הכנסת או הסינגוגה היא עיוורת, הראש לשמות, לא זקוף, וזו מולה, ברור, האקלזיה עומדת, זקוף, יש לה מוט שלטון בידה, וספר, והיא, וכתר על ראשה, היא בסדר גמור, ועיניה כמובן פקוחות. לעומת זאת, הנה תבליט גמור של הסינגוגה, שראשה שמות, הספר שבידה שמות, זאת אומרת, הברית הישנה כבר לא תופסת, המטה שבידה שבור ועיניה קשורות. זאת אומרת, המחשה ברורה לחלוטין של העניין הזה שדיברנו עליו, הבחירה, מצב שפל, שבא כתוצאה מהעיוורון שגילו היהודים כלפי ישו המשיח. אוקיי. אנחנו מגיעים לקבוצה של שיקופיות שנוגעת לשטן. זאת אומרת, כאן אנחנו, הספר על כל פנים הוא 116, ואנחנו רואים את השטן כאן כשהוא, נאמר, מוקף יהודים והערצת יהודים. עכשיו, כאן על ידו מישהו שאפשר לומר שהוא כהן גדול, השטן, הקווים שלו ברורים, שובה, ציפורני הרגליים, הטלפיים, הרגליים האלה, הפנים, הבעת הפנים, אבל השטן הוא רב כוח. והרבה פעמים מצויר יהודי עם שטן, כלומר, לבוא באופן שבה הוא מדגים איך יהודים, כוחם, תבונתם להרע, כמובן, באים מן השטן. אוקיי? עדיין לרוב, כמו שאמרנו, לגברים עם זקן. פה שימו לב לעוד אלמנט מכריע בתמונה. לא רק שהשטן הוא attended by Jews, כלומר הוא, הם עומדים עליו לשרתו, והוא בתמורה מעניק להם מכוחו, כן? אלא שתשימו לב לגודל. השטן והיהודי הם פחות או יותר בגודל זהה. זה לא שהשטן הוא מין כל יכול להרע, והוא קטן, הוא גדול, סליחה, והיהודי שעל ידו הוא קטן, כי הוא מקבל ממנו את כוחו. יש איזשהו שוויון בכוח, ואז אולי גם ביכולת להרע. כן, התמונה הזו היא לצערי פחות ברורה, אבל היא מראה מה שאמרנו קודם לכן, זה המלך שלמה, זה השטן, וזה הכהן הגדול מביא את השטן כדי שימסור את כתב האמנה שלו לשלמה. זאת אומרת, השטן פה, בסיפור הזה או בציור הזה, כפוף לשלמה המלך. שלמה המלך היה, אנחנו יודעים, החכם מכל אדם, וידע שפת כל עוף וכל חי, והשטן בא להיות משרתו בעצם, כן? השטן בא לתת לו כתב האמנה. ובאופן הזה שלמה הוא מעליו, והכהן שעושה את השידוך כמובן הוא זה שאחר כך יעביר את החוכמה ואת ידיעת השפות ואת ידיעת הקרוא וכתוב
יעביר הלאה ליהודים. אוקיי. זה אני הבאתי לכם, שוב הפכתי לכם את הלמטה, אמרתי לכם, אבל כאן יש מאומה לא קטנה של שדים, סעירים, נחשים שם למטה, אבל עיקר הדבר הוא שיש למעלה מכשפה עם מטאטא, כן? וכתוב, הסיפור הוא שזו מכשפה שנפרדת על המטאטא לכבוד שבת. כלומר, היא הולכת לעשות את השבת, והיא מכשפה, כן? כי אמרנו, שטן, אז היהודיה מכשפה, יש הרבה מאוד תמונות כאלה, יש עדיין עד היום, גם במקומות לא ממש נידחים. היינו בפולין ב-1985, נכנסנו איזו חנות של חרש עץ, היו לו ישו עם מריות, אבוסים, בית לחם, כמה שאתם רוצים. אמרנו, יש לך משהו ליהודים? אמר, כן, למה לא? רוצים חשיפה על מטאטא באופן אחרי. אך חלק. אוקיי. רגע. כן. זה גם 116, אבל זו תמונה ששוב חזרה וחזרה וחזרה במאות שנים קודמות, וכאמור, אחר כך היא משתלבת בתוך ספר. זו תמונה באמת גועל נפש ממדרגה ראשונה. זאת אומרת, קודם כל, איך אנחנו יודעים שאלה יהודים? אתם רואים שיש להם טלאי צהוב, לא בצורה של מגן דוד, אבל יש להם טלאי צהוב. כאן וכאן, ועד ההוא אני לא רואה, אבל תצטרכו לסמוך עליי. אוקיי, היה צריך לסדר את המסך קצת ככה. על כל פנים, אף אחד מהם הוא לא ממש אדם. יש להם רגל אחת כזו ורגל אחת אחרת, יש להם איזה פנים שונים, וקרניים יוצאות להם ונוצות תקועות להם, והם בפירוש מה שאמר היטלר, בריאה זרה לטבע. ואלה יהודים, ונוסף לכך ישנו עוד אלמנט, הציורים הם לא מחולקים רק האלמנט הזה או רק אחר. כמובן הם משלבים כל מיני הילך חזיר, אוקיי? היהודי רוכב על החזיר, והחזיר נוגע ומלקק את מה שהוא עשה קודם לכן. אנחנו נגיע לעוד תמונות, על כל פנים תסתכלו כאן, שגם קשה לקבוע את מינם, יש להם סימני מין משני הסוגים, ובקיצור, לא רק בריאה זרה לטבע, אלא גם אנדרוגינוסים, והם בוודאי ובבירור בגלל הגלימה ובגלל האות שעל הגלימה אלה יהודים. כן, שוב חזיר. כן, מה? יהודי חזיר, כן, ודאי, הנה. שוב חזיר והקישור בין יהודי לחזיר עד כדי חיבורם ממש במילה אחת, כן? כאן זו גברת, אתם רואים ברור שהיא יהודייה. שוב, לא יודעים לקרוא ולכתוב, כתוב, יש לה סימן ברור. יש לה לפעמים הכובע המחודד הוא סימן, לפעמים הגלימה, ובעיקר הטלאי הצהוב, הסימון הצהוב. ואתם רואים שיש כאן ממש החזיר כחיית בית. היא מחייכת אפילו פחות או יותר. חולבים אותה, היא נמצאת בבית, עקרת הבית מתעסקת איתה, והחזיר הרי חיה מלוכלכת לתפארת. זאת אומרת, זה משליך בהחלט גם על ניקיונו של היהודי, ואחר כך על הרעיון, רעיון מופרך אחר, שלא דיברנו עליו, והוא שיהודים הפיצו רעל בבארות המים, וקרתה המגפה השחורה במאה ה-15. אבל שורשיה של העלילה של המגפה השחורה, היא בחיבור של יהודים חזיר, משום שחזיר חיה לא נקייה והיהודי כמוה. אוקיי, עוד חזיר, הפעם ממש תבליט ישן, אתם רואים שזה תבליט על שער, פרימיטיבי, לפעמים פרימיטיבי למדי, אבל אתם רואים שיש כאן ממש, לא נעים לי לומר, אבל יונקים מן החזיר, החזירה, הנה, פתמות שלה, יונקים ממנה, ובכלל ממש פיזית יש קשר ביניהם. שגועל נפש יהיה בעיצומו. גם זה חזיר גמור,
מכל הצדדים. כאן למטה יושבים יונקים ממנו ולמעלה עולים עליו וזה מרים את זנבו ומציץ לו מתחת לזנב וכו' וכו'. זה ממש לא רק משפחה ולא רק עקרת הבית, כל הציבור שבסביבה, ילדים ונשים, כולם סביב החזיר. וכאמור, אמרתי, יש ברוב המקרים האלה יש איזה יסוד אירוטי של קרבה בין היהודי לחזיר, לא עלינו. אוקיי. עכשיו, זה שייך, אני השארתי אותו על יד החזיר, למרות שזה לא חזיר, זה מעין, נגיד, טייש, כן? זה שייך גם לאלמנט של החיה, הקישור לחיה, ברכב על טייש, מי זה רוכב על טייש? גם לעניין של הבחירה ולעיוורון. אתם רואים שהראש של הטייש פה, והזנב פה. הנה הזנב. זה כולו כרכוב של עמוד. אתם רואים? כאן העמוד צריך לעמוד, כן? וזה צריך להיות נעוץ באדמה פחות או יותר, ועליו עמוד. או ההפך, פה עמוד גדול וזה בראשו. על כל פנים, כאן ראשו של הטייש וכאן זנבו. זאת אומרת, במילים אחרות, שהיהודי, הוא ברור לנו לגמרי שיהודי, אין לו טלאי, אבל יש לו כובע מחודד, וגלימה, רוכב על הטייש, שגם זה רעיון שלא כדרך הטבע. מה בן אדם רוכב על מה? על סוס, מקסימום חמור, אבל לא זה, פרד. ורוכב הפוך. הוא לא רוכב כשראשו אל ראשו של הטייש והוא מחזיק אותו כדרך שרוכבים על חיה. אלא הוא מחזיק בזנב ורוכב עליו. זאת אומרת, שוב, עניין של עיוורון, עניין של ההפך, עניין של אי ראיית הכיוונים הנכונים. כן. אנחנו מגיעים לאלמנט נוסף, והוא הכסף. אנחנו, בדיוק, מכאן באמת, שלמה, תודה, מגיעה המילה שולחני, כן? הכסף על השולחן, ומחליפים אותו. עכשיו, שוב, זו תמונה אחת מיני רבות רבות. יהודי יושב, שוב, כל הסימנים שיהיה ברור מי הוא. נוצרים שנקלעו לכל מיני צרות, נוצריות, מגיעים אליו, או לובים ממנו כסף ממש, או מפקידים בידיו חפצים ומקבלים את תמורתם. ואחר כך, אם ירווח להם, הם יבואו ויפדו את החפץ. כלומר, גם משכון וגם הלוואה. הלוואה בריבית הייתה מקצוע די נפוץ בין יהודים, שוב, משום שכל המקצועות האחרים היו סגורים בפניהם, ומשום שהשלטונות הרוויחו מזה הרבה. אבל, היות ולרוב גם לא החזירו להם, הריבית הייתה גבוהה ביותר, רוב ימי הביניים, ריבית זה 33%, שליש. זאת אומרת, הנוצרי, אם לווה, היה צריך להחזיר את הכסף שהוא לווה, הוא שליש נוסף. הרבה פעמים, עקב כאמור מצבם המשפטי הרעוע של יהודים, והשאלה אם היה להם כתב הגנה או לא היה להם, אם הנסיך הגן אליהם, אם הכנסי, מי גרש אותם ולקח את כספם, כמו שאומר שם יורם קניוק, כן? בשארית כוחותיהם הם בנו קתדרלה ענקית ונשארו חסרי קול והתחילו מההתחלה. הדמות של היהודי קיבלה ממד נוסף עם התפתחות המקצועות או עיסוקים, בעצם זה לא מקצוע, עיסוקים שסביב הכסף. וזה הולך ומושך אותנו גם לימי הביניים היותר מאוחרים. כן. פה שוב דף מספר, זה די ברור. הנה, מי זה? כמובן עגל הזהב, הוא על העמוד, והיהודי סוגד לו. ספר כתוב בעברית, כלומר דיברות, אף מעין דיברות בידו. הנה הטלאי כדי שיהיה ברור לנו מי הוא. וברור מתוך כל זה שהתורה והתלמוד, התלמוד הוא שמץ הרבה יותר מהתנ"ך או חמשת חומשי, התלמוד מצווה על יהודים שורה שלמה של דברים שנעשו פופולריים בימי הביניים, שכן, כן ישנם בתלמוד ואינם בתלמוד. ואחד מהם הוא עניין ההלוואה לגויים, למי שאינם יהודים, והמצווה להונות אותם תוך כדי העסקאות האלה. כן. זה ממש לא נעים לי להגיד לכם, אבל זה רוטשילד.
והוא, זאת אומרת, משפחת רוטשילד הציתה את דמיונם של רבים וטובים וגם רבים ורעים. משפחת רוטשילד על האב וחמשת בניו שהתפרסו בחמש בירות אירופיות והקימו בעצם, היו בעצם התחלת הבנקאות הראשונה, כי הם לא העבירו את הכסף עצמו מארץ לארץ, אלא היות והם היו אחים, הם העבירו רק פתק, וזו ההתחלה של הצ'קים וכו'. על כל פנים, כאן עומד אחד מבני רוטשילד על ארגז, שכמובן זה ארגז שבדרך כלל טומנים בו זהב ואוצרות. הוא את ה... זאת הכרכרה שלו, ומי שמושך את הכרכרה הוא אוף טרף מכוער במיוחד, כן? זאת אומרת, שוב, לא חלילה איזה סוס אציל או מרכבת זהב, אלא דברים ברורים לגמרי, כסף ופגיעה, כי זאת ציפור שפוגעת, ציפור שהורגת, שמנקרת עיניים, ציפור טרף, הם קשורים אחד לשני, הוא קשורים אליו, ואתם, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, אבל תווי הפנים, מה נגיד, מוצאינו, די מקשר אותנו לדרווין ולטענתו בדבר מוצא האדם. כן. זאת תמונה שאני רוצה שמבקשת שתזכרו לפעם הבאה. יש רבות כאלה, רוב הפרוטוקולים של זקני ציון יש להם על הכריכה כדור הארץ. זה מוקדם בהרבה מלפני הפרוטוקולים של זקני ציון, אבל אתם רואים את הדברים חד וחלק. קודם כל ציפורניים, איזה מין ידיים עם ציפורניים מעוקלות כאלה, חובקות את כדור הארץ בכל כוח. היהודי הרבה יותר גדול מכדור הארץ. אתם זוכרים את היהודי ואת הפרופורציה של הגודל שלו לגודל של השטן. הנה יהודי ענק חובק את כדור הארץ, הזקן ידוע, האף המחודד, כל זה יש לנו, דווקא יש לו הבאה די מסכנה, אבל למעלה, על הכתר מי יושב? שוב, עגל זהב קטן. זאת אומרת, הכתר הוא כתר של כסף, השלטון הוא דרך כסף, והשלטון הוא עולמי. זה לצערנו חוזר עכשיו עם התנועות של האנטי-גלובליזציה, המומנט הזה חוזר ועוד נדור בו. כן. עכשיו אמרנו גם סקס. כדי שנהיה צנועים, אני הבאתי רק תמונות צנועות, אבל יש גרועות בהרבה, יהיה סחר נשים. עכשיו, זה מתקשר גם לעניין עלילת הדם, משום שהשאלה היא מה היהודים עשו עם כל הדם הזה. בסדר, אחר כך אמרו, אפרו מצות. אבל לדם יש כוח, לדם יש כוח מגי בתרבויות השונות, והיו אגדות שונות ומשונות, שיהודים היו צריכים את הדם כדי להקל על פצעי המילה. איך הוא מקל על פצעי המילה? לא ברור, אבל זו הייתה אחת השערות, למה יהודים צריכים בכלל את הדם. עכשיו, כאן העניין הזה של המילה, למה גברים יהודים נימולים ואחרים לא? את המוסלמים פחות הכירו, כן? למה הם נימולים? ועוד שאלת הכוח, הכסף, הכל ביחד יצר דימוי של בעל כוח מיני. אין לנו התנגדות כמובן, אבל הנה גברת, זה סחר נשים. תראו את הבאה. זה מביא את סחורתו. כמובן היא לבנה ויפה וזקופה נוצריה, אין ספק. ושני אלה יש להם השיניים המחודדות והאפים וההבאה המכוערת, וזו תמונה ברורה על סחר של יהודים ונשים. זאת וריאציה שחוזרת לאינספור, דוד ובת שבע, זו פחות, זו, היא פה סוזנה, סוזנה באמבטיה, אבל זה פחות או יותר בת שבע על הגג, ורוחצת, ויהודי אשמי זקן בא ורוצה לגעת בה, והיא כמובן בבהלה גדולה. אחרון חביב, הנה משה, כן, משה נגיד בשדה, הכלב שומר, הגברת היא תמיד בלונדינית, תמיד צעירה, הוא תמיד כהה, תמיד צעיר, תמיד זה נגד רצונה, ובקיצור, יהודים מסוכנים גם מהבחינה הזו. כן. עוד כמה תמונות, נאמר, מאוחרות יותר. חלק מהם בתקופה יותר מאוחרת בא דווקא מאנגליה, ולא כל כך כמו מקודם, נגיד, גרמניה, אוסטריה, צרפת, איטליה,
הנה שוב חזירון, הפעם קטן, צלוי ומוכן לאכילה. אתם רואים את נגיד, האדם יושב בכיסא גבוה, יש לו כובע שמעיד על עושר, גם כל הגלימה שלו, הוא אפילו יש איזה טיפת נימוסי שולחן, יש סכין. שוב ההבאה הזו, המכוערת, הזקן, והם עומדים לאכול אותו, נאמר בשמחה רבה. מה שכמובן יהודים לא עושים, אבל זה לא שייך. כאן כתוב commons, זה כאמור מאנגליה. תראו איך היהודי נראה כמו יהודי תנכי. סמלה ארוכה, סק על כתפו, סק על כתף הוא גם סמל קבוע. בסוף שנות ה-70 האום הוציא סדרה של בולים נגד פשע. והבול על גניבה היה ממש, בלי שיהיה כתוב למטה יהודי, אבל היה הדמות של יהודי עם סק על הגב. כמובן היו מאומות סביב זה והבול נגנז, אבל סק הוא אחד האלמנטים, גם הוא, זקן וכולי. הנה הוא לוחז במרתוק שעל הדלת ומנסה לפלס את דרכו אל השלטון, אל ה-House of Commons, כמו שהוא נראה, כמובן סיכוייו אינם רבים, אבל הוא בכל זאת רוצה. כן, כאן אמרנו שאחרי כל כך הרבה גירושים, באמת מאות גירושים מערים שונות, מארצות, אנחנו בעיקר זוכרים את הגירושים הגדולים מארצות, 1290 אנגליה, 1492 ספרד, 1497 פורטוגל וכו', אבל היו המוני גירושים, כמו שיורם קניוק טרח לבדוק סביב השפרה. היו המוני גירושים, והיה גם ציור של הדברים, ושל נגיד זה מישהו שמורידים את זקנו, מישהו שתולשים את כובעו, או הנשים שלוקחים אותן, בלי בעיה בכלל. זאת אומרת, זה היה חלק מיום יום, דברים שקרו ומציירים אותם, לא איזה פשע כלפי אנשים שלא הגיע להם. זה דווקא מניו יורק, וזה סוף המאה ה-19, תקופת ההגירה היהודית הגדולה לארצות הברית. זה ממש לא מחמיא, וכמובן שתכליתה, זה דרך אגב סדרה, זה אולי התחלת הקומיקס או משהו כזה, זה בכל אופן סדרה שלמה, לקחתי רק אחד, שבו החותם של האב והאם ברור ומורישו אותו לבן, זה חוף רחצה. זה חוף רחצה שחבר'ה כאלה לא אמורים להיות בו, אלא רק מי שנראה ולבוש לפי הבונטום, שהם לבושים היום ונורא בחוסר טעם מוחלט, זה ברור. האב מלמד את הבן לקייס. אתם רואים? זאת אומרת, יש סדרה של תמונות שבהם מאמנים, והאימא כמובן רואה, מאמנים את הבן בקייסות, עד שהאבא אומר בסדר, זאת אומרת, לא, הפעם לא הרגשתי. זהו. זה לא ממש מחמיא, נגיד ככה. כן. זה אחרון דרעבי גיודה. הדרעבי גיודה, תראו איך הצטרפו בו כל האלמנטים. קודם כל הדמות היא לבושה כיהודי חרדי. יש לה, פה לא כל כך רואים, אבל יש לה בחלק כיפה שמכסה, ירמולקה שמכסה היטב. הבגד השחור, יש לו זקן, יש לו האף המחודד, אוזניים קצת פחות, לא נורא. ככל שמתקדמים בשנים האוזניים חוזרות לתיקונן, אבל חיוך, והוא שולט על הכל. יש פה שלושה אלמנטים של שלטון. אחד, ברור לכם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים כמובן את המגל והפטיש, זאת אומרת שאנחנו מדברים על שנות ה-20 של המאה ה-20, זאת אומרת, ברית המועצות, שלטון באמצעות ומאחורי הבולשביזם. זאת אומרת, היהודים הם אלה שהביאו את הסוציאליזם, גם את הבולשביזם, ושולטים בברית המועצות. לנין, ברוב הספרות הזו, לנין יהודי. למה? ברור למה? סטלין השאירו לפליטה, אבל טרוצקי בוודאי, ולנין יהודי. כסף, ברור, מטבעות, ואתם רואים כאן ביד מגלב שוט עם כישורים כאלה, זאת אומרת זה שוט שמכאיב היטב,
אנחנו מדברים על שלטון פוליטי, שלטון כלכלי ושלטון בכוח של יהודי חרדי בעולם. וזה היהודי הנצחי, תראה וגיהודה. כשנדון באידיאולוגיה הנאצית, נראה קטע מתוך הסרט היהודי הנצחי עם אלמנטים נוספים. כאן אנחנו מגיעים לסיום היום, רבותיי. זו הדמות שנוצרה. אני עוד פעם חוזרת ואומרת שלא תחשבו, תלכו הביתה ותחשבו שזו הדמות ואין אחרת. בעת העתיקה הייתה אחרת, גם בחדשה יש יחסים אחרים שנראה. אבל זה היה, אלה היו ימי הביניים והשלכותיהם. תודה.